הכדור, אתלטיקו אפילו לא מצליחה לעבור את קו האמצע. Henry cambiando la orientación del juego ahí, el control de Xavi de primera para esto para Xavi en el vértice, por el juego, posición nuevamente de Xavi, la tijera de Ronaldo. איזה גול! גולנטו של רונלדיניו! הרבה זמן חיכינו לראות אותו מבקיע שער כזה. זה לא פנדל, זה לא כדור חופשי, זה גולנטו של רונלדיניו. דקה 30, ברסה 1, אתלטיקו 0. איזה גול ענק! רונלדיניו, ברוך הבא. שער שמיני העונה של רונלדיניו, ואחד היפים ביותר שראינו ממנו, בטח בשנה שנתיים האחרונות. פשוט שער ענק, והשער הזה מחדיר את רונלדיניו, מוריד את כל סימני השאלה, ואולי גם משאיר אותו בברצלונה. הכדור מעל